מזל טוב יוסי, או את אחיך, בעזרת השם שימור שיש לו, יגמר כל המלחמות, שיהיה רק טוב בעם ישראל, ושיהיה צדיק ירא שמיים ולמדם, שיהיה לו רק טוב וטוב החיים. יוסי, שאחיך יהיה הרבה יותר חצי ממך, וצדיק כמוך, חייל של הרבי שתיתן לך משיח, כל העניינים, מזל טוב מזל טוב יוסי לרגל הברית של אחיך, אני במקומך הייתי כבר טס, אבל אם כבר זכית להיות אצל הרבי, אז תמשיך בשיא העוצמה ושיהיה מזל טוב. אני מברך שאח שלך יהיה מהתמימים ולא מהבעלי בוסי. שאחיך יהיה חסיד כמוך ויהיה לך הרבה הצלחה. מזל טוב, מזל טוב. יהיה מהרצים ולא מהעומדים. אחי, אדוננו יוסי רובין היקר, מזל טוב לרגל הולדת הבן היקר, שליטה. האח, הבן היקר, הנולד. שיהיה מהעומדים ולא מהיושבים. יוסי רובין. שיהיה מהקמים ולא מהנופלים. חסיד, מזל טוב, שתמיד תהיה שמח, תעשה צחוקים ודחקות, יאללה, יחי המלך. טוב, הרב רובין על הברית של אחיך היקר. יוסי היקר, מזל טוב להולדת אחיך. כאן, שאתה פה, אתה נותן חלק ממנו, הוא נותן חלק ממך. שיגדל לתורה, לחופה, למעשים טובים, יהיה חייל בצבאות השם, ויעשה נחת גדולה לרב שלמה המלך המשיח ולהורים ולמורים. מזל טוב יוסי, לרגל ברית הגאולה. השם שתזכרו לכל הדברים הטובים, תגביר אותו בקרוב, השם הגאולה האמיתית והשלמה, תכף ממש. מזל טוב. ליוסי רובין, מזל טוב על הרך הנולד, שהוא בעצם קבוצת אפי. אנחנו מאחלים לו שיוכל לגדול ולהסתכל על החלקך הגדול שלו, לראות מה זה חסיד אמיתי, ושתחנך אותו להיות שרוט עד הסוף ומשוגע על הסוף בכל העניינים, על רבי, על משיח, חסידס, ניגלה, כל העניינים, ושיאללה, יהיה רצון שנגיע עכשיו תכף ומיד ממש. מזל טוב, שתזכה לגדלוי, לטרו, לחופו, למעט טייבי ולאים עברו. מזל טוב יוסי, הברית לאח שלך. מזל טוב. מזל טוב, בעזרת השם מברית הגאולה נלך לגאולה האמיתית והשלמה בקרוב ממש. היידה. זה סתם בדיחה, נכון? לא, למה? ישראל, מי זה היוסי הזה? מזל טוב, יהיה רצון שאחיך יהיה חסיד כמוך, ירא שמיים כמוך, למדן כמוך ובבא כמוך. אמן. ממשיכיסטים ולא מהטרוריסטים. יוס! יוסי היקר, מזל טוב. שיהיה לך ברית הגאולה, מה אני אגיד לו? אח שלנו היקר, מזל טוב, בואנה מעריך אותך, מקנא בך, אשריך, כפרה עליך, יא מלך, עוד יהיה בבא גדול, לחיים. יוסי, מזל טוב, לחיים, שיהיה כל הברכות, שתהיה לגדל אותו, תורה לחופה על מעשים טובים. רגע, איך אומרים על הברית? בקרוב אצלך או מזמן אצלך? לחיים. משכימים ולא מהישנים. אמן. יוסי, מזל טוב על אחיך. אני בטוח שרצית לנסוע, אבל אתה פה, וזה לא סתם שאתה פה, אתה פה נמצא אצל הרבי. הרבי רצה אותך פה בשבס בריישיס. לא סתם, בשביל אחיך גם, זה בטוח השגחה פרטית שזה קשור לאחיך הזה שאתה פה. בעזרת השם, שנזכה, שנראה את אחיך ואת הרבי מיד, תכף ומיד ממש. מזל טוב. נוסעים לרבי ולא נשארים בבית. מזל טוב לתומים, יוסי רובין, לנעליים החדשות שהוא קנה, באטלנטיק, איפה זה? סטייטן איילנד. לא על זה להגיד מזל טוב. מה? נולד לו אח. מזל טוב על האח. ופעם הבאה תעדכן יותר מוקדם, שנדע.